נציב יום לרפואת הנכד דוד בן רחל ואסף מהרה אמן. מהות השבת והשמחה בה חלק וב. הזוהר הקדוש מבטיח השמח בשבת יזכה לישועות גדולות בכל העניינים. וכך כותב הזוהר הקדוש תיקון כף א' דף נון זן. על ידי שאדם שמח בשבת ואינו מצטער בה, הוא זוכה לישועות גדולות בכל העניינים שהוא צריך. נו, אז מי שמחפש ישועות, צריך לשמוח בשבת ולא להצטער בה. וזאת, מפני שבכך הוא מכבד את השבת, כי הוא עושה שינוי והבדל בין ימות החול, אשר בהם לפעמים הוא שרוי בעצבות מחמת כל מיני דאגות וטרדות המצויות בימות החול, לעומת יום השבת שהוא יום של שמחה. לכן, כאשר האדם ישמח בשבת ויסיח את דעתו ביום השבת מכל הדאגות והצרות וישמח עצמו בשמחת השבת, מובטח לו שיזכה לבשע בכל העניינים שבגללם הוא דאג בימות החול, ויזכה לישועות גדולות בכל העניינים שהוא זקוק להם. השמח בשבת מכניע את כל הקליפות וכוחות הדין. הזוהר מבאר שהטעם לכך הוא, מפני שעל ידי שאדם שמח ביום השבת, אין רשות לסיטרה אחריו וכל הקליפות וכוחות הדין המקטרגים על האדם, שמהם באים כל הצרות בכל העניינים של האדם, אינם יכולים להתקרב ולקטרג על האדם, כיוון שהוא שמח בשבת, אין להם שום שליטה עליו ושום אחיזה בו. ובכך הוא מבטל כוחם מכל וכל. כי ביום השבת מתבטל כל כוחם מהעולם, והם נכנסים לנוקבה דתהומה רבה, פירוש לעומק של החור הגדול, ואין להם שום שליטה ביום השבת. ועל ידי שאדם שמח ביום השבת, זוכה להיות דבוק בקדושתה, על ידי כך זוכה לאור העצום, אשר בו אין לכל הקליפות שום אחיזה ושליטה כלל. וזהו הטעם שעל ידי שאדם שמח ביום השבת, הוא זוכה לבשע בישועות עצומות בכל העניינים שהוא צריך, הן ברוחניות והן בגשמיות. לכן, כאשר האדם זקוק לישועות, ישמח בשבת, ויזכה לבשע בישועות עצומות בכל העניינים שהוא צריך. על פי זה באר הרב הקדוש, החוזה מלובלין, זכותו תגן עלינו אמן, את הטעם שאנו מתפללים בשבת בברכת המזון, ואל תהי צרה ויגון ביום מנוחתנו. ולמה מתפללים רק בשבת על כך ולא בימות השבוע, שלא תהיה בהם צרה ויגון? הביאור לכך, כאשר אדם יהיה שמח בשבת, לא יהיה לו שום צרה ויגון. ועל ידי זה, בוודאי יזכה שגם בכל ימות השבוע ינצל מכל צרה וצוקה ולא תהיה לו צרה ויגון. כל זה בזכות השמחה בשבת. לכן תקנו חכמים זיכרונם ברכה להתפלל רק על השמחה ביום שבת, כי האדם זדוכה לשמוח בשבת המלכה, ובזה בוודאי ינצל מכל צרה וצוקה.
אכן בעל תהי צרה ויגון ביום מנוחתנו. ואפילו אם אדם שרוי באיזו צרה ומצוקה חס ושלום, אם ישיח דעתו מהצרות והבעיות כל השבת, בוודאי יראה פלאים וניסים גדולים. ועל פי זה באר השפת אמת, זכותו תגן עלינו אמן, את כפל הלשון בפיוט שתיקן הארי זכרונו לברכה, צבחין, הפעקתין, בטלין ושביטין. הפירוש כאשר אדם שמח בשבת, הוא מסיח דעתו מכל הצרות בשבת, כאילו אין בטלות. השכרו, שאכן הם יעברו ויחלפו ממנו. אפילו שיש לו צרות, בגלל שהוא שמח בשבת מסיח דעתו מכל הצרות, כאילו הם בטלות, אז לא יהיה כאילו, אלא הם יעברו ויחלפו ממנו. וזה מה שאומר, בטלין ושביטין. על ידי שהם בטלים ממנו, שהוא מסיח דעתו מהם בשבת, מבטל אותם, לא קיימים, זוכה שיהיו שביטין, כלומר שהם נשבטים וחולפים ועוברים. וזוכה לישועות גדולות בכל העניינים שהוא צריך. בוסיף השפת אמת, שזה ביאור דברי התפילה, מענגיה לעולם כבוד ינחלו. הפירוש מי שאפילו, כאשר צר לו, הוא מניח את כל הדאגות ומענג את השבת ושמח בה, כאילו כל מלאכתו עשויה לעולם, בזכות זה כבוד ינחלו, הוא זוכה לנחלה בלי מצרים, בלי גבולות. כמו שהבטיחו חכמים זיכרונם לברכה, בשבת קופיות ח' כל המענג את השבת, נותנים לו נחלה בלי מצרים. דברים מופלאים כתב בעל כף החיים, בסימן רפח, עוד סמך זן. מי שחלם חלום רע, שצריך לטענות עליו בשבת, כדי לבטל את הגזרה הקשה שנגזרה עליו, והתירו חכמים לטענות על חלומות רעים אפילו בשבת, מפני פיקוח נפש, מפני שרק באותו היום אפשר לבטל את הגזרה על ידי התענית, יפה תענית לחלום, כאש לנעורת, רק באותו יום. זאת אומרת, תכף לחלום, לטענות. אבל אם אינו דואג מכך, אלא הוא סס ושמח בשבת, ואינו מתענה בשבת, כי הוא סומך על הזכות הגדולה של השבת שתגן עליו, בזכות שהוא שמח ומתענג בשבת, אכן תגן עליו השבת, ותתבטל מעליו הגזרה הקשה שנגזרה עליו. וזאת בזכותה עצומה של שבת המלכה. וזה לשונו. ומי שחביב לו עונג שבת, עד שבטוח בליבו שכדאי מצווה זו להצילו, ואינו מתענה בשבת, שפיר עביד, טוב הוא עושה, וכן דרכי להורות לאחרים. זה מובא בשם בעל ישועות יעקב. ועל פי זה באר הרב הקדוש רבי אברהם מאבריץ', זכותו יגן עלינו אמן, בספרו בת עין על פרשת לך לך. מדוע כה החמירה התורה בעונשו של גוי ששבת, שהוא חייב מיתה? מפני שעיקר שמירת שבת הוא המנוחה ביום השבת. לחשוב כאילו כל מלאכתו עשויה, ולהסיח דעתו מכל הדאגות והטרדות וענייני הגשמיות. כמו שכתבו חכמים זיכרונם ברכה על הפסוק, מובא בתנחומה, וינח ביום השביעי,
על כן ברך אדוני את יום השבת. אמר הקדוש ברוך הוא, תנוחו ביום השבת, כמו שאני נחתי ביום השביעי. ורק עם ישראל יכולים לנוח באמת בשבת. כי עם ישראל כביכול לקדוש ברוך הוא הם דומים על ידי החלק אלוה ממעל שיש בהם, ומשום כך הם נקראים בגדר אדם. ולכן השם יתברך נקרא מלכם, כמו שכתוב בישעיה מ"ד ו: כה אמר אדוני מלך ישראל וגואלו. לא אומר מלך העולם, מלך ישראל וגואלו. כי בוודאי שאין האדם נקרא מלך על בהמות שאינן דומות לו, אלא רק על מי שדומה לו. אפשר להגיד על אדם שהוא מלך החיות, שיש תואר מלך על מינו, אדם מולך על מינו. האריה הוא מלך בחיות, בסדר, הוא ממינם. אז אם אומרים שהקדוש ברוך הוא מלך ישראל, אז אנחנו ממינו. אז רק אנחנו, כי נקרא מלך ישראל, ולא מלך האומות, כי רק אנחנו בדומה לו. ולכן על ידי שיש לעם ישראל חלק אלוה ממעל, אינם יכולים לנוח בשבת בשלמות כמו שהוא נח, ולהסיח דעתם מכל הטרדות והדאגות בענייני העולם הזה ומכל המלאכות, ולחשוב בשבת שכל המלאכה עשויה, וזה עיקר כוונת השבת. על ידי הקדושה שיש בעם ישראל, בחלק אלוה ממעל שיש בהם, על ידי כך הם נחים באמת מנוחה שלמה בשבת, אבל הגויים שאין להם חלק אלוה ממעל, ואינם נקראים כלל בגדר אדם, כמו שכתבו חכמים זכרונם רכה, אינם יכולים לנוח באמת בשבת, ולחשוב כאילו כל מלאכתם עשויה. כי הגשמיות אצל הגויים זה המהות הפנימית שלהם. לכן, רק בעם ישראל יכולה להתגלות מלכות השם יתברך, על ידי שנחים בשבת, כמו שהשם נח ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, וכך הם ממליכים את הקדוש ברוך הוא ביום השבת, כמו שכתוב, ישמחו במלאכותך שומרי, שומרי, שומרי שבת, בקוראי עונג שבת. אבל הגוי ששובט ורוצה להמליך את השם, אינו יכול כלל. באדרבה, זה נחשב בזיון למלך. כי גוי ששובט בשבת, הוא נחשב כמו בעל מום. למה? כי הוא משווה את עצמו למלך. וזה בזיון עצום למלך. ומשום כך, אם הוא שובט בשבת, הוא חייב מיתה. כי עיקר השביתה בשבת, היא המנוחה שלמה ביום השבת, להסיח דעתו מכל הגשמיות והבלי העולם הזה, ולהיות דבוק בשם יתברך בשבת, וזה שייך רק בישראל. תארו לכם שהמלך מסכים שיעברו לפניו, אז כל העם לובשים בגדי חג, ומסדרים את עצמם, וכל אחד נכנס בתחילו ורחימו, ונכנס לפני המלך ועובר בקד קידה ומשתחווה ועובר מלפניו. המלך שמח, פתאום רואים חתול עומד על שתיים ככה וגם כן הולך ככה, וכאילו בא לפני המלך ועושה. זה ביזיון למלך. מי הכניס אותו? מי הכניס אותו? איך לתת לו להיכנס פה? ככה מתוארים הגויים שהם רוצים לבוא בשבת ו... תשחק אותה כאילו הוא יהודי ששומר שבת וכאילו כל מלאכתו עשויה. זה רק טקסיות, זה לא,
זה צריך להיות בפנימיות, אבל הפנימיות שלהם זה הכל גשמי, גשמי לגמרי. תראו על מה הם מדברים כל הזמן. אקלים, בכדור הארץ, בתחרות, בחיידקים, בווירוסים, כל הזמן מתעסקים רק במחלות, בחיסולים, בדברים, מה הם מתעסקים? אני יודע. כתב הגאון הקדוש רבי יעקב אבו חסירה, זכותו יגן עלינו, אמן, בפיתוחי חותם פרשת ויקהל, דרך לזכות בשבת, שלא לחשוב כלל על ענייני הפרנסה, אלא יהיה דומה בעיניו כאילו כל מלאכתו עשויה, כמו שכתבו חכמים זיכרונם לברכה. זה רק על ידי שאדם מאמין שגם כשהוא עובד בפרנסה בימות החול, לא הוא מביא את ההצלחה והפרנסה, אלא הכל מעט השם יתברך. ככתוב בשמואל א' ב' זן, אדוני מוריש ומעשיר, משפיל אף מרומם. ואילו, אנחנו עושים רק השתדלות, אבל ההצלחה בפועל נותן הקדוש ברוך הוא. ממילא גם בימות החול נחשב אצלנו, שכל מלאכתנו נעשית מאליה, כי הכל ביד השם יתברך. כאשר אדם יודע זאת ומאמין בכך בכל ליבו, הוא יוכל לזכות לקדש את יום השבת ולא לדאוג כלל לפרנסתו, כי הוא יודע שהכל מעט השם יתברך, ולא תועיל לו הדאגה והמחשבה על כך בשבת. אברהם אבינו היה בהתחלה מוקף הרבה שונאים. היו מלעיגים עליו, ונדמה לי שיש תיאור כזה במורה נבוכים, שהיו מורטים ודאי את זקנו, והיו מקים אותו. הוא התעסק עם הרבה אנשים ככה לבד, שובר להם צלמים, יוצא חוצץ נגדם, חבית חבית. אבל הוא היה מאמין גדול, והאמין בשם, ויחשבה לו צדקה. אם יש לך הרבה אויבים, אז אתה צריך ללכת ללמוד קונג פו, טקוונדו, קראטה, כל מיני שמות רועים. צריך ללמוד משהו. צריך ללמד את יהודה קשת. צריך להתכונן למלחמות. הוא מלמד אותם דרך השם. ושמרו דרך השם, זה מה שהוא מלמד אותם. לעשות צדקה ומשפט, זה הכל. והנה הגיע עימות, הוא צריך לחלץ את לוט מידי ארבעה מלאכים עם מיליונים חיילים. הגיע המבחן. היו צריכים להגיד, אתה רואה, אם היית מתכונן, לומד קצת ככה תנועות וזה, אתה מבין, היית עושה טיפולים אירובים כאלה, כל יום היית רוקד על רגל אחת ועל שתיים, ועושה כל מיני, אולי היית... הוא הולך חביבי בלי שום בעיה, מרים חול וזורק. ומנצח. מאמין, מאמין, מאמין. אז זאת אומרת, אלה שמחוברים לחומר וחושבים שמביאים את הפרנסה בעצמם, לא יכולים לשמור את השבת כראוי. הדאגות יצופו כל הזמן, יו, שכחתי לעשות זה, יו, סגרתי, לא, אמרתי לו, לא, בא, לא יש חורב שבוע הבא, בא, פום, פים, כל הזמן עובר לו בראש. אבל אם הוא מאמין שכל השבוע, גם שהוא לא בעל ביטחון גדול, אבל הוא יודע שהכל מעט השם יתברך, והוא גוזר כמה יהיה לו ולא, בהצלחה היא לא נובעת מההשתדלות, אלא זה גזרה, כאילו בזעת הפך תאכל לחם. אז אם בן אדם כזה מבין את זה, אז גם בשבת אין לו בעיה להתנתק מזה, כי בלאו הכי הוא לא מנהל את העולם. והקדוש ברוך הוא מביא את הפרנסה. אז באמת הוא יכול להיות בשבת כאילו כל מלאכתו עשויה.
וזה מרומז בפסוק, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון לאדוני. ולכאורה יצריך לכתוב בפסוק, ששת ימים תעשה מלאכה. מי עושה מלאכה? אתה עושה מלאכה. אז צריך להגיד תעשה מלאכה. אומר לו, תעשה מלאכה. מה המשמעות? שהיא נעשית מאליה. ששת ימים תעשה המלאכה מאליה. וכך מרומז, שאם אתה מאמין, וגם בששת ימות החול כל המלאכה נעשית מאליה על ידי השם יתברך, וכל המעשים רק בגדר השתדלות, וכל ההצלחה והפרנסה זה רק בידי השם, נוכל לקיים את המשך הפסוק, וביום השביעי יהיה לכם קודש. אז אתה יכול לזכות לשמור את המחשבה כראוי, מכל מחשבת חול ודאגת הפרנסה בשבת. וכך תחול עליו הקדושה הגדולה של השבת, וישמח בשבת המלכה. הזוהר הקדוש בתיקוני זוהר דף קוף קף חט, וביתרו זוהר חדש, חלק א' סמך א', מגלה שבשבת שולט מזל שבתאי. אתם עונים אומרים שבתאי. האחרים אומרים שבתאי. שהוא נקרא כך משום שהוא ממונה על כל הצרות והחורבנות שישנם בכל העולם. הוא הממונה להשבית ולהחריב את כל הדברים. ומתי זמן שליטתו? ביום השבת. כתב הזוהר הקדוש, שלכן הגויים שהיו עובדים לכוכבים ולמזלות, ביום השבת היו מראים עצבות ודאגה ורוגז, והיו לובשים בגדים שחורים ומתענים בו, ולא היו אוכלים ביום זה מאכלים טובים, ולא כל דבר שמן, ולא שותים יין, ולא מתענגים בו בשום דבר מתענוגי העולם הזה כלל, ולא היו שמחים בו בשום שמחה. בקיצור, זה היה תשעה בו, זה היה תשעה באב שלהם, אלא היו ביום הזה יושבים, אילן, לבדם, עצובים ונבדלים, שושן, יס, מחברת אדם יושבים, לבדם עצובים ונבדלים מחברת אדם. והיו עושים הספדים בליל שבת. כל זה למה עשו? לעורר את הכוח של מזל שבתאי שישפיע עליהם. ועל ידי כך, היו ממשיכים על עצמם כוחות מאותו מזל שעניינו עצבות ותוגה, יגון והנחה. כתבו בעל הספתי כהן, שהוא היה מגורי הארי זיכרונו לברכה, ורבי יונתן אייבשיץ, בערות דבש חלק שני דרשה בית יוד ג', שדווקא בגלל שבשבת שולט מזל שבתאי, שמזלו מראה על העצבות ביום זה, לכן, על ידי שעם ישראל שמחים בשבת ומענגים את השבת בכל מיני עונג, במאכל, במשקה, במלבושים נעים, ומתנהגים בשבת בשמחה גדולה, ושמחים בכל כוחם בשבת, בכך הם מכניעים את כוחו של שבתאי, ועל ידי כך ניצולים ממזלו, כי בכך הם מראים שאינם תחת ממשלתו, ולא תחת המזלות כלל. כי עניינו של שבתאי זה להתעצב ביום השבת. על כן דווקא, על ידי שעם ישראל ססים ושמחים בשבת, ומענגים אותה בכל כוחם, זוכים לעלות מעל המזלות, וזוכים לישועות נפלאות ועצומות מעל לדרך הטבע, בכל העניינים רצון, שהם צריכים. ובערו הרשבו
בשו"ת הרשב"א חלק א' סמך א', והמהרש"א, שבת קוף, קוף, נון ו', ואי בן עזרא, שמות כף י"ד, ורבנו יונתן אייבשיץ, בהערות דבש חלק ב', דרוש ו', ששבתאי הוא כוכב מזיק הממונה על החורבן והשבתת כל דבר. מעל ידו קוראים ברצון הבורא יתברך כל מיני דברים קשים בעולם, רחמנא ליצלן. ומי שמתחיל לעשות מלאכה, כאשר מזל שבתאי שולט, הוא לא יצליח בו, ויבוא לידי נזק. ולכן ציווה הקדוש ברוך הוא לשבות מכל מלאכה ביום השבת, כדי שינצלו ישראל מהפגעים של שבתאי. ולכן אף מחשבת מלאכה אסורה בשבת, כי במה שמתכנן אדם ביום זה, בוודאי לא יראה סימן ברכה. אמנם אמרנו שהרהור מותר, אבל אנחנו מכירים את המעשה ברבי יהודה החסיד עם הצלף, שאמרנו את זה בשיעור הקודם. לכן כתבו חכמים זיכרונם ברכה בשבת קוף י"ח, כל המשמר שבת כהלכתו, אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלין לו. וזאת מפני שבדור אנוש היו עובדים את המזלות, ומי ששומר שבת כלכתו ומענג את השבת כראוי, הוא מראה בכך שאינו עובד להם, ולכן נמחל לו. הם עבדו את המזלות, כמו שאמרנו קודם בתיאור, שהם הלכו לפי ההשפעה של המזל, והיו עושים דאגה ויגון וספדים וכולי וכולי, ולובשים שחורים ועושים זה את זה בשביל למשוך ממנו כוחות. אנחנו עושים בדיוק הפוך, מתנגדים להשפעתו. אז לכן גם מי שעבד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלין לו. למה? כי הוא שומר שבת, מחללו. כתבו המפרשים שמי שאינו שומר שבת כהוגן, הוא תחת הממשלה של שבתאי בשבת. כפי שרואים, הרבה תאונות דרכים בשבת, שמרחם, הרבה צרות. וכן מי שנמצא בעיצבון בשבת, גם כן נמצא תחת ממשלתו. לכן צריך להיזהר בכל כוחו מעצבות ויגון ביום שבת. כל פעם שאתה חושב משהו זה, תגיד, יס, מחו במלאכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקורא עונג שבת. זה רק עם. מקדשה, מקדשה, מקדשה שביעי שבת. עם. מקדשה. מקדשה, מקדשה שבי שבת, ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקורא עונג שבת. לכן, מי שנמצא בעיצבון בשבת הוא תחת ממשלתו של שבתאי, ולכן צריך להיזהר בכל כוחו שלא להיות עצב, ולא להיות כועס. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, אש של כעס, לא. ובעל החסד לאברהם כתב, בחלק א', פרק י"ד, שכוכב שבתאי במקורו, במקורו ובצד הקדושה, בעניינו הוא מנוחה ושביתה ועונג ושמחה וביטול כל מלאכה. ולכן לעם ישראל יום שבת הוא יום שמחה ועונג. אבל בצד של הסיטרא אחרא, עניינו של שבתאי הוא להפך. השבתת כל מלאכה והפסד וכל הדברים והעניינים, וביטול כל שמחה ועונג, וכך לאומות העולם. והרמ"ק מבאר שבשבת עולה כוכב שבתאי אל הקדושה, ואין לה קליפות אחיזה בו כלל. זה על פי הסוד. סיפר
הגאון רבי אלימלך בידרמן, שפעם אביו האדמור היה דחוק מאוד, בלית ברירה יצא לחוץ לארץ כדי לאסוף תרומות לאנשי ביתו, ונדד ללונדון ולאמריקה, בשעה כחצי שנה, עד שהצליח לאסוף סכום מכובד מאוד. בהיותו שם בשבת קודש, נכנס גנב לאכסניה, וגנב את כל מה שהוא אסף חצי שנה. כששמע מכך האדמור, יצא בריקודים, במחול, משאר ניגוני שבת בשמחה גדולה וחדווה רבה, שנוכח בעל האכסניה, התפעל מאוד וסיפר הדבר לכל בני העיר, והבינו כולם שאיש קדוש שוכן בקרבם, ושיחרו רבים לפתחו, ונתנו לו נתינות הגונות, ובסוף חזר לארץ ישראל עם סכום גדול בהרבה ממה שגנבו לו. וכל זה היה בזכות השמחה בשבת קודש. על מה אתה שמח? גנבו לי, גנבו לי, גנבו לי. פעם אחת היה לי מעשה כזה, בבית כנסת אליהו הנביא, נתנו שם מהלימודים, והרכב היה חונה בפינת רחוב, באוטובוס הסתובב עם הכנף, קרע את כל הכנף שלי עם מעל הגלגל הימני, הקדמי. הכל ככה, נכנס בקושי, בקושי הגלגל יכול להסתובב, מתחכך כאילו כמעה. ואיך שיצאתי, אומרים, יו, אל תשאל מה קרה, מה קרה? אמרתי, מה קרה? אוטובוס פגע לך באוטו. יצאתי, התחלתי לרקוד על הכביש. וכולם התחילו לרקוד. בסוף קיבלתי מהביטוע יותר. זה לא היה בשבת, כן? חכמים זיכרונם ברכה במדרש משלי, הביא את זה במנורת המאור, מספרים מעשה באישה אחת, שנפלו שני בניה על הבור בשבת, והמתינה לבעלה עד שבא מבית הכנסת. כשבא, אכלו ושתו. כשגמרו לאכול, אמרה לו, אם רצונך, אומר לך דבר אחד. איפה יש היום נשים כאלה שנוטלות רשות מהגבר לדבר איתו? אמר לה אמרי, אמרה לו, שני כתרים של זהב הפקידו לפני 10 שנים אצלי, ועכשיו מבקשים אותם ממני. אתנם או לא? אמר לה, תני. אמרה לו, שני בניך נפלו לבור ומתו. ועתה תן כבוד לקונך ולא נחלל את השבת. ולא ציערו את עצמם כל השבת. ולא העלו מהבור כל השבת. משום שהיו חושבים שבוודאי מתו. כיוון שהחשיך השמש ויצאה השבת, עמדו על פתח הבור כדי להוציאם ולקוברם. ובזכות שלא ציערו עצמם בשבת, עלו שני בניהם חיים מן הבור לשלום. רואים מדברי חכמים זיכרונם ברכה אלו, ששמחת השבת חשובה ועצומה מאוד בשמיים, וסחרה לאין ערוך, והיא מסוגלת לחיות מתים. ולכן מסיימים חכמים זיכרונם ברכה בזכות ששמחו בשבת ולא ציערו את עצמם, העלו מן הבור לשלום. אמרנו שזה על פי מדרש משלי והוא בא במנורת המאור. והיה מעשה דומה עם רבי מאיר ששני בניו מתו בשבת. אבל שמה אשתו לא אמרה לו בשבת כלום, היא חיסתה אותם. הוא היה שואל איפה הם וזה, הייתה מתחמקת. תכף יבואו, תכף זה, כל מיני תירוצים כאלה שזה. רק במוצא שבת היא אמרה לו. למה אלה היו מתים בדי? שם זה עוד היה ספק, נפלו לבור. תלוי מה העומק, תלוי זה. אבל סברו שהם מתו. אז היא פחדה. שחלילה יהיה צער בשבת. אתם שומעים? איזה אישה זאת, זה בטון.
מה זה? היא בעצמה כאילו לא מצטערת, ולא רק שהיא לא מצטערת, היא דואגת שבעלה לא יצטער. היא לא מכניסה אותו אפילו לאיזה רגע אחד אפילו שהוא יגיד, וואו, אין לו ילדים פתאום. ובזכות זה, עלו מן הבור חיים. ברור שהאימא בטח צעקה, הם נפלו לבור. לא ענה לי, זה... ברור שהם לא ענו לה, כי היא סברה שהם מתים, הם לא ענו. אם הם לא ענו, אז היא הייתה בטוחה, זהו. מתו. אז מה הטעם להגיד לו בשבת? לא מבשרים בשורות רעות אפילו ביום חול. כל שכן בשבת. אז מה, מה? זהו, אז היא לקחה בחשבון שהם מתו. אתם שומעים דברים כאלה? מה הכוח של שבת? מובא בספרים שהטעם לכך הוא מפני שכל החיים של כל הנבראים נמשכים מהשבת. כמו שכתב הארי זיכרונו לברכה, ששבת היא צרורה דלעילה דבחניה קולה. השבת היא הקשר העליון שממנו נמשך חיות לכל הבריאה כולה ולכל הנבראים כולם. כי השבת זה אור השם יתברך בעצמו המחיה את כל הבריאה כולה. מפני כך מי שמכבד את השבת, הזה שהוא שמח ואינו מצטער בה, על ידי כך הוא מתבטל ונכלל באור הגדול של השבת וזוכה לכל הישועות שהוא זקוק. וכתב הזוהר הקדוש שבשבת מתגלה עולם האצילות, וכל יהודי מקבל נשמה יתרה שבאה מעולם האצילות, ובעולם האצילות אין שום דינים ואין שם צרות כלל, ומי שנכלל בו זוכה ממילא להיוושע מכל צרותיו ובעיותיו. והדרך להיכלל בעולם האצילות בשבת היא על ידי שמחה, כי בעולם זה ישנה שמחה גדולה ועצומה תמיד, ולכן מישהו בעצבות בשבת פורחת ממנו הנשמה יתרה הבאה מעולם האצילות, שזה עולם התענוג, והיא איננה יכולה לסבול צער ועצבות כלל, כמו שביאר אור החיים הקדוש בראשית ממזן כפחית, אמנם הבחירה ביד האדם, אם הוא ייכלל בעולם האצילות בשבת, וזאת אם ישמח בכל השבת, ואז ממילא יבשע מכל הבעיות והצרות. וכן מבואר גם בליקוטי מוהר"ן, שעל ידי השמחה ביום שבת קודש, נמתקים כל הדינים, ועל ידי כך זוכה האדם ליראה עם דעת, וניצל מיראה נפולה, המביאה דינים על האדם. לכן על ידי השמחה של שבת זוכים לחירות, דעה שלמה לא מבולבלת. ועל ידי כך זוכים ליראת שמיים אמיתית, עם שמחה ואהבת השם. מובא בספרים שהדבר רמוז בדברי החכמים זיכרונם ברכה על הפסוק, וביום השביעי שבת וינפש. דרשו חכמים זיכרונם ברכה, וינפש, כיוון ששבת, וי עבדה נפש, וינפש, וי עבדה נפש. וכך מרומז שעל ידי שהאדם זוכה להערת שמחת שבת, הוא נפטר מכל הווי, מכל ההנחות והצרות, ונושע מכל הצער והבעיות, וזוכה לישועות בשלמות. ואכן צדיקים רבים, המהר"א איגר ורבי נחמן מברסלב עוד, הזהירו מאוד לא להתענח בשבת, לומר אוי, לא להגיד ביום השבת אוי,
לא להראות שום צער ביום השבת. כתב הגאון רבי יצחק פרחי, אתם זוכרים אותו? בספרו מתוק מדבש, פרק ו', שעיקר כבודה של השבת, כל המעשיות שהבאתי לכם בזמנו זה ממנו, שעיקר כבודה של השבת היא על ידי השמחה בשבת קודש, מפני שהשבת דומה לאדם חשוב מאוד שבא להתארח אצלך בבית. בוודאי אם יבוא אורח חשוב, תתאמץ ותתרח בכל הכוח לקבל אותו בסבר פנים יפות ולב שמח, כדי לעשות לו נחת רוח, לאורח הרם שבא לשכון כבוד בביתך ובמשכנך. וכשהאורח יראה שאתה כל כך שמח בביאתו, הוא יבוא להתארח אצלך תמיד, כי כבוד גדול לבוא למקום שבו שמחים לקראתך. אבל אם הוא יראה חס ושלום פנים חמוצות וזועפות, אפילו אם יביאו לו את כל המאכלים הטובים בעולם, המשקעות המשובחים ביותר, בוודאי ילך משם אל מקום אחר. כי זה חרפה וביזיון בשבילו לבוא למקום כזה שלא מקבלים אותו בשמחה ובסבר פנים יפות. אז כמו כן, אדם צריך לקבל את השבת בסבר פנים יפות ובשמחה עצומה, וזה עיקר הכבוד של השבת. ובוודאי שמי שאין מקבל את השבת בשמחה, אין חילול שבת גדול מזה, כי הוא מראה שהוא מואס במתנה של המלך שיהיה שבת. לכן יזהר אדם בכבוד השבת מאוד לקבל אותה בשמחה, והזהירו מאוד בזוהר הקדוש לשמוח בשבת קודש, וזה עיקר הכבוד שלה, השמחה בשבת. וכן כתב רבי נחמן מברסלב, אותו יגן עלינו אמן, בליקוטי מוהר"ן י"ז, שצריך להיזהר מאוד להיות שמח וטוב לב בשבת, כי עיקר כבודה של השבת היא שהאדם שמח בשבת קודש, ועל ידי כך יכול האדם לזכות לקבל את קדושתה של השבת, שהיא מקור כל הקדושות. גם בימינו יש סיפורים רבים על אנשים שסיחו דעתם מצרתם ושמחו בשבת המלכה וראו ישועות עצומות. התקשר יהודי יקר וסיפר בהתרגשות גדולה, אחר שהזין סדרת שיעורים מוקלטים שבהם דיבר המחבר על מעלת השמחה ביום השבת שמסוגלת ישועות גדולות בכל התחומים והמישורים, קיבל על עצמו קבלה חזקה להיות בשמחה שבת מלכה כולה. כיוון שיש לו שני ילדים נכים ועליו לטפל בהם במסירות רבה ובטרחה גדולה במשך כל השבת, זה היה מבצע עצום. אבל הוא התאמץ בכל כוחו וקנה להם פרסים רבים לשמח אותם בשבת. ומיד לאחר מכן ראה שרשרת של ישועות מופלאות. זה החל בכך שכבר בעיצומה של השבת ראה ישועה גדולה עם בנו הנכה, שהתחיל ללכת כמה פסיעות בשבת לראשונה בחייו. וכן מיד לאחר מכן ראה ישועה עצומה בפרנסה, שניצל ברגע האחרון מעסקה כושלת. ואחר כך מצא דירה טובה במקום טוב. ועוד ישועות רבות היו לו גם ברוחניות, וקיבל תפקיד תורני, וכן בתחומים נוספים. וחייו השתנו מן הקצה לקצה, כל זה בזכות שהתאמץ לשמוח בכל השבת, למרות הקושי הגדול הכרוך בזאת. סיפר הרב רבי חיים זעיד, היה זה כאשר הוא התארח בשבת במלון בים המלח, סיימו שם את תפילת ליל השבת, ניגש אליו יהודי, אורח בבית המלון, דואג ומבולבל, תעזור לי. במה יעזור לך? אשתי היקרה שבורה ברצוצה ואינה רוצה לרדת לחדר האוכל לסעודת לשבת. מה קרה? כבר שנים רבות שאין לנו ילדים, ואנחנו עושים כל השתדלות ותפילות לזכות בכך. השבוע עשינו השתדלות רפואית מיוחדת. ביום, שעה לפני שבת, הודיעו מבית החולים שההשתדלות עלתה בתוהו. ועל פי הטבע, הרפואה הרימה ידיה, ולא נוכל לזכות בילדים.
מאז שהיא שמעה זאת, אין לה חשק לכלום, היא לא רוצה לרדת לסעודה. טוב, ביקשתי שיקרא לה, והתפללתי שיהיה לי מילים נכונות. ואז אמרתי לה, דעי לך כי לשבת קודש יש קדושה ומעלה גדולה מאוד, מי ששמח בשבת זוכה לכל טובה וברכה. קבלי על עצמך לשמוח דווקא בשבת זו, למרות הקושי האדיר. ותדעי שזכות השמחה ששמחים בשבת ומראים לשם שאנו נהנים בה, למרות כל הצער, היא מביאה ישועות וברכה. ששון ושמחה היא מצבה, בנסו יגון מהנחה. קיבלה הדברים, ועשתה מהפך. ירדה לחדר האוכל, ישבה עם בעלה, סעדה ושמחת כולם. עברה בין השולחנות, שאלה בשלום האורחות, דיברה במאור פנים, החלה שלום, שלום, שבת שלום, שבת שלום. הכל ממש בצורה נפלאה. כך הייתה כל השבת. כל זה היה לפני כשנה. כעת בקף בטבת, התשאפ, אני חוזר מנהריה, מקבל טלפון. הרב, אתה זוכר אותי? אני, שאשתי הייתה עצובה בשבת במלון, יד ים המלח, נתת לה טיפ לישועה לחיים, הרי אני מבשר אותך, נולד לנו בשבת קודש, פרשת ויחי בן זכר. השתבח שמו לעד, צעקתי בהתרגשות. אם אסרה את נפשה לשמוח למען השבת, שמה את הצער והיגון בצד, והקדוש ברוך הוא שילם לה בבן זכר, נגד הרופאים. ומתי? ביום השבת אילן. נולד ביום שבת. ואלו עצות שצריך למסור בשם כל גדולי ישראל. שאמרו שבכוח השבת להושיע כל יהודי מכל מצר וצרה, כי השבת היא מקור הברכה. ולכן, יש מחו במלכותך, שומרי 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 שבת, וקוראי עונג שבת. יש מחו במלכותך, שומרי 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 שבת, וקוראי עונג שבת. עם מקדשן, מקדשן, מקדשן שמיעי שבת. עם מקדשן, מקדשן, מקדשן שמיעי שבת. יש מחו במלכותך, שומרי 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 שבת, מקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת, מקורא עונג שבת. שבת שלום. גוד שבס. רבי חנניה בן גשי אומר, רוסו הקודש ברוך הוא זה כל ישראל. לפי כוח הרבו.